לא, אבל תחייכו, תחייכו. לא, אני לא עד כדי ככה. זה וידאו. זה וידאו. יאללה, 1, 2 ושע. עדי, תני לנו אחת. 1, 2 ושע. תני, לא עדי, נו. תני חיוך חבל על הזמן. לך לשם, לך. ולחגוג את יום העצמאות כאן בנהר הירדן בגשר ההרים תחת כיפת השמיים תביא לי מים מתחת לעצי האקליפטוס לצד המנגל לאן אוי, לאן יש לי משהו להגיד לאומה. אומה דוד, ראית? דוד סבן. בן בן. נו מסטרול מת. מת. הוא רוצה דוד. לאחל למדינת ישראל נו, רגע, שהיא תן לה. בת 64. כי היא בת 64. מה, אתה דפוק, תרחיק את המצלמה. מצלמה מי אמר מה? מה? מי אמר אני? ולא קיבל. אין. אודי יושן. אני יש לי משהו להגיד מה בבקשה? רגע, אל תפריעי לו. אני רוצה להגיד שאני אוהבת את אודי קיקוס. תעשה וידאו חדש אחי חדש. רגע. הביתה, חדש. לא קשור חדש. למוזיקה אחי תעשה וידאו חדש חדש. ב